התחיל לבכות. הודה, אמר, אני הייתי צריך עוד כסף, אז זה מה שעשיתי. היה לי לקוח שמייבא ומשווק את כל המתנות האלה של אבא, אני אוהבת אותך, לבעל הכי טוב בעולם, הכוסות, כל הדברים האלה. היה לו סוכני שטח והוא היה קצת במבצע. קנית, סתם דוגמה, 100 כוסות, קיבלת 10 כוסות חינם. עכשיו, זה הסוכן שטח יודע את זה, הלקוח לא יודע את זה. סוכן שטח היה יוצא לשטח, מוכר 1,000 כוסות, הוא יודע שיש לו 100 ספר. ללקוח שלי הגיע מידע שאחד החנויות שלא קונים ממנו את הסחורה, כי יש לו סחורה מאוד מיוחדת, מוכר את הסחורה שלו. אז איך זה יכול להיות? הוא מסתכל, אין חשבוניות של הלקוח הזה. הסוכן שלו היה מוכר, סתם דוגמה, לך 20, לך 30, לא 40, לא 50, את מה שהיה מעבר, שזה כאילו המבצע, הוא היה מושך מהמחסן, אבל את זה הוא היה מוכר לחנות השנייה במזומן. אחרי שעשינו את כל החקירה, ישבנו איתו פרונטלית במשרדים. אמרנו לו, תקשיב, עשינו אחריך כמעט חודש של מעקב. שמכרת להוא ולהוא ולהוא. אחרי כמה דקות שהוא הבין והוא ראה את החומר, שיש תמונות וסרטונים.